פה, ומה זה? פה, סול, סול, פה. ולפי הסקרנטור, זה פה ירד מי? אז עכשיו, זה טעם מי. והוא גם נמוך מפה, פה נמצא על בינה, אז זה קומה ראשונה, זה קומת בינה ראשונה, מסתכל, יש קומה ראשונה, קו ראשון, אוקיי? מי, מה זה טעם? זה? פה וזה, מי, פה, למה רי? מי, אז אני לא רי, פה, מי, פה, סול, פה, מי. מי יורד לאיזה טעם רי? רי נמצא מתחת לטעם ראשון, אוקיי? עכשיו ברור מה זה האלה. עכשיו, למה למדתי את הסטנציה הזאת? שלא זוכרות, חוץ משאת צריכה לזכור איזה טעם זה, לא מגלבד, אבל זה שמי יורד לרע. סטנציה ירדה לרע, מהשאר, זאת אומרת מי שנמצא היה לקו ראשון, משתנה לקו, תקשיבי! ילדות, שבועיים, אני אומר לך, תסתכלי עליי ולעצמך מה שעכשיו עשיתי כל כך. רק תלמדי תמיד לתפוס את האוטומט. אני מנתבים, אז מה זה משנה? מי תתפסק כולם מתפסלים? זה נכון, זה סיפור קשה. אותו דבר, סקוונציה יורדת. אבל לא. בוא לפה מיקי, תסתכל. מיקי. לא. טוב, לא להפריע לי פה.